ביום יום של י"ט תשרי, שכתוב בספרים שכל השנה, בזמן שמתפללים ביום חול את, את תפילת שמונה עשרה, את המילים ואת כל מיני תבואתה לטובה, צריך לכוון לא סתם שיהיה תבואה, שהתבואה תהיה שחיטים יהיו למצות, ושהאתרוג יהיה יפה, שיגדל את יפה. אמן! וכשאומרים אחר כך, במקום אחר נזכר, אומר רבי, גם כן, שאפשר לכוון גם כן ליין לקידוש, ובמילא תהיה כל תבואתה לטובה. זאת אומרת, במילים אחרות, הרי העולם נברא בשביל, ה... בשביל התורה ובשביל ישראל. אז כשהקדוש ברוך הוא ברא בעולם חיתים, וברא בעולם שיהיה אתרוגים, ושיהיה בעולם יין לקידוש, זאת אומרת ענבים, אז זה לא סתם כדי שיהיה כאלה דברים בעולם. צריך לכוון שהמטרה של הבריאה הזו, זה כדי שהיות שיהודי צריך יין לקידוש, אז הוא צריך שיהיה ענבים. היות שיהודי צריך אתרוג ללולב האתרוג שלו, אז צריך שיהיה אתרוגים, ויש יהודי צריך לקיים את המצווה של מצות בפסח, אז הוא חייב שיהיה חיתים. כבר יש את זה, אז הקדוש ברוך הוא כבר... איך הגמרא אומרת? רש"י מביא את זה בפרשת, אני חושב, פרשת תרומה. הקדוש ברוך הוא ברא את הזהב בעולם בגלל שבבית המקדש היה צריך זהב. זה לא שיש זהב בגלל שיש זהב לחתן, יש את זה גם בבית המקדש, אלא הפוך. כל הבריאה של הזהב בעולם הייתה בשביל שהיות שצריך זהב בבית המקדש, צריך שיהיה זהב. אותו דבר גם בהיות שצריך שיהיה יין, צריך יין לקידוש, אז צריך שיהיה ענבים. היות שאני צריך שיהיה אתרוג ללולב, אז כבר צריך שיהיה אתרוגים שיהיה. אותו דבר... זה הכוונה של הכוונה שצריך לכוון בתפילת, בתפילה של המקבל. צריך גם כסף לבית המקדש. נתתי את הדגור. אנחנו פעם דיברנו על זה, יש גם כסף צריך לבית המקדש. זאת אומרת, השאלה, המטרה של בריאת העולם היא לא סתם. כל הבריאה היא כדי שאנחנו נוכל לעשות במצוות. דיברנו זה ולכן צריך לכוון את הדברים האלה. בספר המצוות לומדים היום את המצווה עדיין של מה שנקרא קורבן חוץ או שחוטי חוץ שאסור להקריב ברגע שהיה בית המקדש אז היה אסור להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש מחוץ ל... לירושלים, מחוץ להר המוריה זה נקרא שחוטי חוץ, זה מה שלמדנו אתמול אז היום זה אותו ממשיכים באותו רעיון, וזה מה שכתוב בתורה, ישמר לך פן תלה אלותיך בכל מקום אשר תראה, אז צריך להיזהר מזה, כי את הקורבנות צריך להקריב, רק איך שכתוב, שם תלה אתו אלותיך, זה היה בבית המקדש. והרמב"ם מדבר בעניין הזה קצת בריחות. ואחרי זה יש את המצווה גם כן הל"ד, סליחה הל"ט, שכל יום יש לנו את המצווה להקריב שני כבשים, כבש בבוקר, ועולד תמיד בבוקר, ועולה תמיד בן ארבעים, גם את זה לומדים היום. ואת המצווה שחייבים להדליק כל יום את האש בבית המקדש, היא צריכה לדלוק כל היום. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. וגם את המצווה הפ"א. שאסור לכבות את האש הזו. ואת המצווה המשלימה שלושים, זה הסוג שנצוון מצווין שכהנים, יש להם תפקיד בבית המקדש, אם ירצה השם בקרוב ממש, יהיה להם תפקיד להוריד את הדשן, את, את האפר האפ, של מה שנשרף בקורבנות, אז היה צריך הכהן להוריד חופן מה, מהדשן הזה, מהמזבח, כל יום. את כל הדשן היו מרכזים לתפוח, לאמצע במזבח, כדי שיראה את היופי, שכמה קורבנות יקרבו. אבל את הדשן היה צריך להוריד כל יום בבית המקדש. זה מה שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו כבר כמעט לקראת הסוף של, של הריבונו של עולם שמגיע אחרי העקדה. אז אנחנו... אחרי שביקשנו, הזכרנו את הי"ג מידות הרחמים של מיכה, מה שהדיברנו על זה אתמול, אז אנחנו אומרים, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם. אז מה זה תיתן אמת ליעקב? יש הרבה פירושים לזה. אחד הפירושים זה, יש, מופיע בקבלה, אני חושב שהאבא של הרבי מביא את זה בספר, בפירושים שלו, תיתן אמת ליעקב. זה גימטריה, יעקב אבינו לא מת. זאת אומרת, שיהיה העניין, שיהיה, מה זה האמת? שיהיה חיים נצחיים. שבזמן שמשיח מגיע, יהיה לנו את החיים הנצחיים. וזה אחד הכוונות שצריך, מכוונים בפירוש הזה כמובן. מחר, נמשיך עוד בעוד כמה הסברים בנושא. שיהיה לנו יום טוב, חג שמח, מועדים לשמחה.